מי ינצח בקרב ראש בראש, מטוס קרב חזק או מסוק קרב זריז? רק אחד ישרוד ויזכה לנחות, וספוילר, הוא ינחת אנכית. שלום, כאן הקברניט. סיפורנו מתחיל באמצע ה-70s, כשהאמריקאים, הבריטים ושאר חברות ברית ההגנה נאטו שמו לב שברית המועצות בונה אלפי מסוקים ובראשם המי-24 המפלצתי. בעוד במערב היו מסוקי תובלת צער לחוד ומסוקי קרב זריזים לחוד, המסוק הרוסי נסע גם חימוש כבד ביותר כמו רקטות ארטילריות וגם כיתת חיילים שלמה. מבנה מסוקי מי-24 היה מסוגל לרכך מטרה באש ואז פשוט לנחות ולכבוש אותה בלי לחכות לטנקים. בנאטו פחדו שברית המועצות תצבע כך את כל אירופה באדום, איך לעצור אותה? הגנרלים בארצות הברית היו שעננים. הם הציבו בגבול האירופי המון מטוסי קרב חזקים וסברו שמסוק לא יהיה אתגר. אז כדי להוכיח זאת ולבחון איך מחסלים מסוק קרב במטוס קרב, נפתח ב-1978 ניסוי בשם ג'יי קאץ'. ניסוי שכשהגיעו תוצאותיו, פגעו כל הלסתות ברצפה וכל הגבות בפלורסנטים. הניסויים התחילו על הקרקע, במערך הסימולטורים של נאסה. הופעל שם מטוס פנטום ומולו מסוק קוברה בשלל תרחישים, שנגמרו כולם באחת משתי דרכים. או שהמטוס לא מצא את המסוק לפני שנגמר לו הדלק, או שהמסוק שתל אותו באדמה. חיל האוויר הסיק מסקנות והגיע מוכן לניסוי המוטס. מיירטים כפנטום ולצידו ה-F-15 החדש והאדיר, וגם מטוסי תקיפה כ-A-10 וה-A-7 קורסר 2 נשלחו לצוד את המסוקים. בתחילה חוסלו תרגילית כל המטוסים, בכל תרחיש וכמעט בכל פעם. חיל האוויר הסיק מסקנות ושינה את השיטות. עכשיו נפלו רק 5 מיירטים על כל מסוק שהופל. שלב התרגיל הבא כבר היה מחושב בהרבה. הוכנסו שיטות חדשות לאיתור ההליקופטר ובאמת חל שיפור. הפעם נפלו רק 3 F-15 על כל מסוק. חיל האוויר הסיק מסקנות והוציא פקודה לטייסות בחזית. רואים מסוק קרב מזגזג בין הרים ובין סלעים? דבחו לבסיס ואל תתקרבו. אם לא צץ מצב ירי מושלם, הניחו לו והישמרו לנפשותיכם. אוקיי, איך ניצחו המסוקים? אני יודע שזה מוזר, הרי F-15 חזק ומהיר פי 10 ממסוק, ועם המקם האדיר שלו יכול למצוא יריב מעשרות קילומטרים ולראות מגבוה, כך שהטיל ימצא את תרפו מלמעלה, יסגור עליו במח 4 ולא יהיה היכן להתחבא. ואיך יפגע מסוק בתוקף קוילאי? כדי לענות על כך נפנה לחבר דרווין, ונדמה את ה-F-15 לטיגריס ואת מסוק הקרב לכריש. שניהם התפתחו כדי לשלוט בסביבה שלהם, אבל כששמים אחד בסביבה של השני, זה פשוט לא כוחות. המסוק טס נמוך ולאט, עורב בין מחסות, ויכול להיעלם תוך רגע בוואדי או חורשה. והקרקע מחזירה הדי מקם, כך שקשה למצוא אותו מגבוה, או להשתמש בטיל מקמי. צריך להתקרב, לחפש ולנסות לנעול טיל מונחי חום, אז המטוס ינמיך ויעט מאוד. מתאר בו קשה לטוס יציב, בטח שלהילחם, ובעצם ייכנס לבריחת הקריש. מסוק הקרב פשוט הסתובב כבלרינה, זריז בהרבה מיריבו, שאגב יבלוט על רקע השמיים, ישים אותו באלגנטיות בכוונת, ישחרר טיל וגמרנו. יתרונות המטוס הופכים לחסרונות, והטיגריס יסיים בתור גרפס. לכן מטוסים שומרים מרחק, וכמעט שאין מפגשים בשטח. ואולם קרה שהקריש הפסיד. למשל בשנת 85 חוסל מסוק מ-24 של אל סלוודור בידי זוג סופר מיסטרים של הונדורס. התוקפים מלכתחילה טסו נמוך, גילו אותו בזמן, העטו וירו במפתיע מטווח קצר. כן, אלמנט ההפתעה הוא נקודת תורפה גדולה למסוקים. כשאתה טס נמוך יותר מפשושון, לפעמים כל מה שאתה רואה זה את הוואדי שמולך. יודעים אם מביס מסוקים בקלות? חירניקים עם טילי כתף, תותחי נונמם, ולפעמים גם רקטות RPG נגד רכב. כך למשל הופלו ב-93 שני מסוקי בלק הוק אמריקאים במבצע מפורסם בסומליה, וזה קורה גם לאפאצ'ים של סעודיה בתימן. בשורה התחתונה מעניין לראות שגם המכונות הכי מהירות ואדירות שלנו עדיין מצייתות לחוק הטבע, בו מי ששורד הוא מי שגמיש והכי מתאים למציאות סביבו, ולאו דווקא מי שהכי חזק. טיסה נעימה!